המחלקה לרווחת הגמלאי בעיריית רמת גן קיימה חוג דרמה לגיל השלישי בהדרכתה של יעל צפריר. במסגרתו העלו המשתתפים סיפורי חיים. כשהגענו ארצה ב-1951, זה היה במעברה, גרנו בהתחלה באוהל, ואחר כך הביאו אותנו לצריף. בצריף לא היה שירותים, היינו צריכים לצאת החוצה, וגם לא היה מים, ולא היה חשמל. לילה אחד, אני ילדה בת 9, יושבת לי בבית לבד, ועושה שיעורים לאור הפנוס. זה אששית. אני יושבת ואני שומעת רחש. מרימה את ראשי, אני רואה על הרצפה, מתקרב אליי, עקרב צהוב, עם רגליים וידיים של צוות. ועקרב צהוב זה ארסי, אתם יודעים. מה אני עושה? השכנים גרים רחוק, מחוץ לבית, וחושך בחוץ. לאן אני אפנה? לצעוק אף אחד לא ישמע אותי. ברגע הראשון זרקתי את הכיסא מולו כדי שלא יתקרב אליי. אחר כך, אבל אני רואה שהוא מתקרב. אחר כך, אני, עם הפנוס, אני עוד פעם זזה, וזרקתי את השולחן, וגם הוא מתקרב. אבל שמתי לב שהוא מתקרב לאור של הפנוס. אז עלה לי רעיון. אני אשים את הפנוס מחוץ לדלת. אז לאט לאט, אני יוצאת החוצה, דמיינו לכם שפה יש דלת, אני פותחת בשקט לאט לאט, ואני רואה שהוא מתקרב לפנוס, ואני מחוץ לדלת, שמה את הפנוס מאחורי הדלת, והוא יוצא ויוצא ויוצא, ואני סוגרת את הדלת. איזה הקלה. ההורים שלי הגיעו, ואני פרצתי בבכי, והתרגשות, וסיפרתי להם הכל, והם חיבקו אותי ואמרו לי, איזה ילדה אמיצה. שהתגברתי לבד על הקרב.